הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של חיים אחרי המוות. ואני לא רוצה להיכנס לעניין של אם יש חיים או אין חיים אחרי המוות, כי זה לא העניין כרגע, זה עניין בפני עצמו שכבר דובר עליו בפעמים אחרות. אני רוצה לתת את נקודת המבט הבאה, והיא שמצד האמת אף אחד בעולם לא יכול להתחייב על כך שיש חיים אחר המוות. ואני לא אומר שאין חיים אחר המוות, אני אומר רק שאף אחד לא יכול להתחייב על כך שיש חיים אחר המוות. ואני אסביר את העניין. כשאני אומר שאף אחד לא יכול להתחייב על כך שיש חיים אחר המוות, זה משום שאף אחד לא יכול להתחייב שיש חיים בעוד רגע. וכאשר אני אומר אף אחד לא יכול להתחייב שיש חיים בעוד רגע, מה הכוונה? ברור, אף אחד לא יכול להתחייב שהוא יחיה בעוד רגע, אבל אחרי המוות אתה יכול להתחייב, כי אם התודעה שלך היא נצחית, אז אתה לא יכול להתחייב שהגוף שלך יהיה קיים, אבל אתה יכול להתחייב שהתודעה שלך תהיה קיימת, כי אם התודעה היא באמת נצחית, אז לכאורה אפשר להתחייב על זה שהיא תהיה קיימת, כי היא נצחית, אבל הגוף אי אפשר להתחייב עליו. אבל אף על פי כן אני אומר, שאי אפשר להתחייב על כך שיש חיים נצחיים לתודעה אחרי המוות, משום שאי אפשר להתחייב על כך שיהיה חיים לתודעה בעוד רגע. ואני אסביר את העניין. כל הדברים שקיימים במציאות הם אפשרי המציאות. מה זאת אומרת אפשרי המציאות? פירושו שיש אפשרות שהם יהיו קיימים ויש אפשרות שהם לא יהיו קיימים. כל דבר ודבר שקיים בעולם, כולל כל דבר שקיים, אני אגדיר את זה, לא כל דבר שקיים בעולם, כל דבר שישנו, ומי שרוצה אני אחדד את זה עוד יותר, גם דבר שאיננו, אבל בוא נלך כרגע רק על הישנו, ולזכור, טוב טוב, מי שמבין מבין, גם דבר שאיננו, גם הוא לא מחויב המציאות, כי יש לו הפך, יש לו את הישנו. אבל נלך לצורך העניין, עכשיו נסביר את העניין של הישנו. כל דבר שהוא ישנו, הוא לא מחויב המציאות. למה הוא לא מחויב המציאות? כי הוא יכול להיות איננו, כי הוא יכול לא להיות קיים. וברמת הפוטנציאל של המציאות, כל מה שישנו יכול לא להיות קיים, כי אם זה ישנו זה יכול לא להיות קיים. שום דבר בעולם קיומו הוא לא מחויב, שום ישות בעולם קיומה הוא לא מחויב, שום דבר בעולם קיומו הוא לא מחויב. ומאחר ששום דבר בעולם קיומו הוא לא מחויב, ממילא זה אומר ששום דבר בעולם לא מחויב שהוא יהיה קיים בעוד רגע. כל שכן וכאן וחומר שאף אחד לא יכול להתחייב על כך שמשהו יהיה קיים בעוד שני רגעים. כל שכן שאף אחד לא יכול להתחייב על כך שמשהו יהיה קיים אחרי המוות, או בעוד שנה, בעוד שנתיים, בעוד שלוש. הרי לא רק שהאדם לא יכול, האדם לא יכול להיות בטוח שהתודעה שלו תהיה קיימת אחרי המוות, ולא רק משום שהוא לא יכול להיות בטוח שהתודעה שלו תהיה קיימת בעוד רגע. כי גם קיומה של התודעה הוא לא מחויב במציאות. מי אמר לך שהתודעה שלך תהיה קיימת בעוד רגע? אולי בעוד רגע התודעה שלך תימחק. האם יש מישהו אחד שחושב שהוא גורם לתודעה שלו להיות קיימת? בן אדם לא יכול לגרום לתודעה שלו להיות קיימת, כי הוא צריך להיות קיים כדי לגרום לתודעה שלו להיות קיימת. אבל אם אתה לא קיים, אז מי יגרום לתודעה שלך להיות קיימת? זאת אומרת, נניח אפילו שהקיום של שאתה גורם לתודעה שלך להיות קיימת, אבל מה מבטיח לך את זה שבכלל תהיה קיים כדי לגרום לתודעה שלך להיות קיימת? שום דבר. אף אחד בעולם, שום חברת ביטוח לא יכולה לבטח אותך שתהיה קיים. נניח אפילו שהמציאו תרופה, נניח שהמדע יתפתח והמציא תרופה לחיים נצחיים, המציא תרופה לחיים נצחיים. ולמי שלוקח את התרופה, הגוף שלו ממשיך להיות צעיר לנצח, אף פעם לא מת, הגוף לא מת. אבל האם מישהו יכול להתחייב שהתודעה תמשיך להתקיים? אולי התודעה תיעלם? הרי בסופו של דבר כשבן אדם מסתכל סביבו והוא רואה בן אדם אחר, הוא מניח שהבן אדם הזה זה בן אדם שיש לו תודעה עצמית. זאת אומרת, כשבן אדם הולך נגיד לחנות של רובוטים, הוא רואה רובוט, אומר, הרובוט הזה אין לו תודעה עצמית. אבל כשהוא רואה את המוכר באותו חנות רובוטים, הוא אומר, מה זאת אומרת? למוכר יש תודעה עצמית, לרובוט אין תודעה עצמית. עכשיו, למה האדם אומר את זה? כי האדם אומר, רגע, הוא נראה כמוני. אם הוא נראה כמוני, אז יש לו תודעה עצמית. הוא פועל כמוני, הוא נראה כמוני, יש לו תודעה עצמית, אבל הרובוט הוא לא נראה כמוני. אין לו תודעה, הוא לא פועל כמוני, זה לא תודעה עצמית. אבל מצד האמת, ברמה העקרונית, יכול להיות שיש בעולם שלנו בני אדם שאין להם תודעה עצמית. כמו לדוגמה, סתם לצורך ההמחשה, נגיד בן אדם שתוך כדי שינה הוא קם והולך בבית. עכשיו, והוא יכול להיות שהוא גם עושה פעולות, אבל האם הוא מודע למה שהוא עושה תוך כדי שינה? הוא לא מודע, הוא כמו רובוט לכל דבר ועניין, אין לו שום מודעות למה שהוא עושה. הוא עכשיו בכלל נמצא באיזה חלום, וכל מה שקורה איתו, קורה איתו בכלל בלי שהוא יודע שהוא עושה את הדבר הזה. אבל כלפי חוץ, הוא נראה בן אדם רגיל, אבל התודעה העצמית שלו באותו רגע,
נכון שיש לו תודעה של חלום באותו רגע, אבל כרגע, אבל באותו רגע אין לו את התודעה של מה שהוא עושה, ואפשר להעמיק בזה, אבל זה רק לצורך ההמחשה. בכל מקרה, מה שאני בא לומר, שמאוד יכול להיות שיש אנשים בעולם שאין להם תודעה עצמית, זאת אומרת, הוא נראה מתפקד, הוא נראה פועל, הוא נראה עושה, אבל התודעה שלו, הישות שלו לא קיימת, כי ברמה הפונקציונלית, בעוד כמה עשרות שנים, 100 שנה, 200 שנה, שנה, יבוא יום שבו רובוטים יראו כמו בני אדם בדיוק, לשניהם יראו אותו דבר, ולא תוכל להבדיל מי הוא האדם ומי הוא רובוט, אין לך דרך להבדיל, אין לך דרך לדעת, לזה יש תודעה עצמית, לזה אין תודעה עצמית, שהם יתפקדו אותו דבר, שניהם יהיה להם איקס ידיעות, וכו' וכו', ויפעלו אותו דבר, אז איך אתה יודע מי זה רובוט ומי זה בן אדם? בכל מקרה, הרעיון הוא שהתודעה העצמית של האדם יכולה להיעלם, אפילו אני עכשיו שאני מדבר. לכאורה, בן אדם מדבר, חושב, מבין, אבל האם מישהו יכול להוכיח שאני כרגע חווה את עצמי? אולי אני לא חווה את עצמי בכלל, אולי אני בכלל איזה ישות שהיא ללא תודעה עצמית היא מדברת. איך זה יכול להיות? זו שאלה אחרת. אבל בעיקרון, האם מישהו יכול לדעת בוודאות שהשני יודע שהוא קיים? שהשני מודע לקיום של עצמו? הרי זה שהוא משמיע מילים וצלילים, זה עדיין לא אינדיקציה לכלום. בכל מקרה, בשורה התחתונה, הרעיון הוא שהתודעה העצמית, אף אחד לא יכול להתחייב על קיומה. ולא רק, ועכשיו, ובמילה, אם אף אחד לא יכול להתחייב שהתודעה שלו תהיה קיימת, כל שכן שאף אחד לא יכול להתחייב שהתודעה שלו תהיה קיימת אחרי המוות. ועכשיו אני אחדד את הדבר הזה עוד יותר, ולא רק שאף אחד לא יכול להתחייב שהתודעה שלו תהיה קיימת בעוד רגע, אלא אף אחד לא יכול, וכל שכן אחרי המוות, אף אחד לא יכול להתחייב על כך שמשהו כלשהו יהיה קיים בעוד רגע. האם זה מחויב המציאות שבעוד רגע היד הזאת תהיה קיימת, אולי בעוד רגע יתעלם? יכול להיות מישהו יתחייב שלא. אולי יתעלם, פתאום יקרה משהו, חוקי הפיזיקה השתנו, היה יתעלם, מישהו יכול להתחייב שלו? איך אפשר להתחייב שלו? מי יודע? ולא רק שאי אפשר להתחייב מה יהיה בעוד רגע, אלא שגם אי אפשר להתחייב שבעוד רגע יהיה רגע. מה זאת אומרת שבעוד רגע יהיה רגע? הכוונה היא שגם הרגע, גם הזמן, גם המקום הזה, גם הזמן שבתוכו מתרחשים האירועים, גם הוא לא מחויב המציאות, גם הוא יכול להיעלם. כי בסופו של דבר הוא יכול להיעלם מכמה סיבות. אחד, כי רוב האנשים יודעים ומבינים, או חושבים, לאו דווקא יודעים ומבינים, חושבים או מאמינים, שהייתה נקודה כלשהי בציר הזמן שבה לא היה זמן, שבה לא היה מקום. כולם מבינים שהייתה מציאות כלשהי שבה לא היה זמן, לא היה מקום. ומאחר שאנחנו כבר יודעים שברמת הפוטנציאל של המציאות, יכול להיות מצב שבו אין זמן במקום, אז מי יכול להתחייב שהזמן במקום האלה יהיו קיימים בעוד רגע? מי יכול להתחייב על כך? מישהו יכול לערוב, להציב ערבויות לכך שלא רק שאף אחד לא יכול להיות ערב לכך שכדור הארץ יתקיים, לא רק שאף אחד לא יכול להיות ערב לכך שהגלקסיה שלנו תהיה קיימת, לא רק שאף אחד לא יכול להיות ערב לכך שהיקום ומה שיש בו יהיה קיים בעוד רגע, אלא אף אחד גם לא יכול להתחייב לכך שמרחב המקום שבה אנחנו נמצאים יהיה קיים בעוד רגע, כי כולם כבר יודעים או מבינים שהיה נקודם כלשהי שבה מרחב המקום לא היה קיים. וגם מי שלא חושב שמרחב המקום לא היה קיים, זאת אומרת, גם מי שחושב שהזמן קיים כל הזמן והוא אף פעם לא התחיל, כי גם את האפשרות הזאת קיימת, זה אנשים שוכחים. אנשים בטוחים שהכל התחיל. מי אמר התחיל? אולי הכל כל הזמן היה קיים, אולי הזמן והמקום תמיד היו קיימים, וכל הזמן מתחלפים בתוכם אירועים. אולי, מי החליט שהזמן והמקום נוצרו? אולי הם לא נוצרו. ואפשר לדון בזה, אבל העניין הוא שגם מי שחושב שהזמן והמקום תמיד היו קיימים, אף על פי כן אם הוא יתבונן טיפה לעומק וישאל את עצמו מה זה זמן, מה זה מקום, בסופו של דבר הוא יבין שהזמן והמקום מתהווים ממשהו שהוא חסר זמן ומקום. זאת אומרת שגם כי אם הוא, כי הרי הוא לא יכול, הרי הזמן והמקום צריכים להתהוות משהו שהוא לא הם, שהוא חסר את ההגדרה שלהם. זאת אומרת שהזמן והמקום מתהווים ממשהו שהוא חסר זמן ומקום. וזה בעצם אומר שגם כרגע, בפרספקטיבה מסוימת, הזמן והמקום לא קיימים. ובמילה זה אומר שקיומם הוא לא מחויב. זאת אומרת, מצד מהותם, קיומם לא מחויב. זאת אומרת, לא צריך ללכת אחורה כדי לומר שהזמן והמקום, קיומם לא מחויב. אפשר ללכת לעומק, ברגע הזה כרגע, הזמן והמקום מתהווים מדבר שקיומו הוא ללא זמן ומקום. ובמילה, מאחר שהם מתהווים בדבר שהוא לא זמן ומקום, אלא זה אומר שהזמן ומקום לא מחויבים. ומאחר שאפילו הזמן והמקום לא מחויבים, כל שכן מכאן וחומר ששום דבר אחר לא מחויב, אם שום דבר אחר לא מחויב, כל שכן שאף אחד לא יכול להתחייב על מה יהיה אחרי המוות. עכשיו, מה כן? בהיגיון,
בסיבה תוצאה שלנו, בתוך ציר הזמן, יש לנו תחושה שהיד הזאת תמשיך להיות קיימת בעוד דקה. כי למה שהיד הזאת לא תהיה קיימת בעוד דקה? למה שהכדור הארץ יעלם בעוד דקה? נשאר, נשאיר אותו, אוקיי, אבל זה לא יותר מאשר מחשבה, לא יותר מאשר תחושה. אתה מרגיש שבעוד רגע העולם הזה יהיה קיים. למרות שמצד האמת, שום דבר לא קיים. לא רק שאין חיים אחר המוות, אני אתן עוד נקודת מבט, לא רק שאין חיים אחר המוות, אלא שאין חיים אחרי החיים. זאת אומרת, מצד האמת, כל רגע של מציאות הוא אחד החדש לגמרי, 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 לגמרי. יש פרספקטיבה מסוימת שבה בכלל אין חיים, לא כרגע ולא אחרי המוות. לא רק שאתה לא תהיה קיים אחרי המוות, אלא גם כרגע אתה לא קיים בכלל. עד שאתה שואל האם תהיה קיים אחרי המוות, תשאל בכלל האם כרגע אתה קיים. קיימת פרספקטיבה שבה גם כרגע אתה בכלל לא קיים. אבל קיימת פרספקטיבה נמוכה יותר, או שונה, שבה אתה קיים, אבל אתה בכל רגע נוצר מחדש. מהפרספקטיבה שאתה בכל רגע נוצר מחדש, לא שאתה ממשיך את הקודם, אתה נוצר אחד חדש. עכשיו, אנשים קשה להבין את זה, מה זאת אומרת אחד חדש? הרי אני מכיר את הבן אדם שמולי כבר משלשום, אני מכיר אותו כבר מלפני שנה. לא, אבל כרגע נוצרת מחדש עם הזיכרון שאתה מכיר אותו, למרות שאתה בטוח שאתה מכיר אותו, ואתה בטוח שאתה מרגיש שאתה כבר מכיר אותו שנה, אבל כרגע נוצרת עם תחושה שאתה מכיר אותו שנה. אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל אני בגיל 50, בגיל 30, בגיל 40, מה זאת אומרת נוצרתי הרגע? כרגע נוצרת בגוף של מישהו בן 40, עם זיכרונות של מישהו בן 40, עם תודעה של בן 40. זה לא מסובך לעשות כזה דבר. הרי אם משום דבר נוצר עולם, אז מה, זה בא כל כך ליצור עולם דווקא בצורה אחת? דווקא בצורת הרי אם הכל יכול להיווצר מעצמו, או בצורה מתוכננת או זה לא משנה עכשיו, אם הכל יכול להיווצר, אז כל שכן שגם יכול להיווצר דווקא בצורה כזו ולא בצורה אחרת. זה הקושי הגדול, הכל נוצר מעצמו, אז זה כל כך קשה שזה ייווצר דווקא בצורה כזו או אחרת. מהפרספקטיבה הזאת שבה כל דבר נוצר בכל רגע מחדש, אז לא רק שאין חיים אחר המוות, אלא גם אין חיים אחר החיים, כי אין נצחיות לנשמה. הנשמה היא לא ישות נצחית, עדיין לא נצחית. כל רגע היא נעלמת מחדש ונוצרת מחדש לגמרי, אין שום קשר לעניין הקודם. ואף על פי כן יש את הפרספקטיבה של האחדות, כי בסופו של דבר, ועכשיו אני אסביר למה מצד מסוים חייב להיות שיש חיים אחר המוות, ואני אסביר את הנקודה האמיתית שבדבר. כי עוד פעם, על הנפרדות, על הישות, מי יכול להתחייב שתהיה קיימת? אבל המהות של הדברים חייבת להיות קיימת, כי בסופו של דבר במציאות שלנו יש דבר שהוא מחויב מציאות. בסופו של דבר חייב להיות משהו אחד שהוא תמיד קיים, ואם תעלים אותו, אז תעלים אותו קיים, ההיעדר שלו קיים. למשל, בסופו של דבר משהו קיים בלי זמן, בלי מקום, אבל משהו קיים, והוא מחויב המציאות. ומהפרספקטיבה הזאת יש חיים אחרי המוות. ואני אסביר גם כן מה הכוונה יש חיים אחרי המוות. הכוונה היא שאם עכשיו בדוגמה יש פה יד ואני מוזיז את היד, זאת אומרת בעצם שהרגע הקודם מת. זה גם סוג של מוות, הרגע הקודם מת, כי המציאות שהייתה ברגע הקודם מתה. אבל מצד האחדות של המציאות לא היה שום שינוי, כי מצד האחדות של המציאות אין הבדל בין יש פה יד לבין אין פה יד, זה אותו דבר. עכשיו, מצד האמת שום דבר לא מת אף פעם. מהצד של המחויב, מהצד של המהות, שום דבר לא משתנה אף פעם. אם שום דבר לא משתנה, כל שכן ששום דבר לא מת. ונחזור לעניין הראשון, לגבי אם יש חיים אחרי המוות, אין חיים אחרי המוות, ונחדד, אף אחד לא יכול להתחייב שיש חיים אחרי המוות, מה שאנשים חושבים שזה נקרא חיים אחרי המוות. ולא רק, משום שאף אחד לא יכול להתחייב בכלל שמשהו יהיה קיים בעוד רגע. שום דבר לא מחויב. לא קיומו של הזמן, לא קיומו של המקום, לא קיומו של העולם, לא קיומו של היקום, לא, וכל שכן לא קיומו של הישות העצמית של האדם, שהוא רק איזה פיפס קטן, נקודה אחת בתוך כל המערכת הזאת. ואף על פי כן, מי שיסתכל לעומק, בסופו של דבר ייכלל במחויב המציאות. זאת אומרת, יבין שהוא עצמו מצד מהותו מחויב המציאות, ומלא קיומו נצחי כמחויב, אך לא כאפשרי. כי אם אתה אפשרי המציאות, אז קיומך הוא רק אפשרות. אבל אם אתה מחויב המציאות, אז קיומך מחויב. ושיהיה לכולם המשך יום מחויב המציאות באמת.